לאחר שחיברנו את המסגרת בעצם למחשב דרך כבל ה-USB, אנחנו נראה תיקייה חדשה. כל מחשב זה קצת שונה, אבל תיפתח לנו תיקייה חדשה. תיקייה הזאת היא בעצם, פה אנחנו נכניס את כל הסרטונים והתמונות שאנחנו רוצים. לאחר שבעצם המחשב שלנו מזהה את המסגרת ופותח לנו את התיקייה להוספת הקבצים, זאתי בדיוק. אנחנו נרצה להוסיף סרטונים ותמונות, אבל לפני הכל אני אראה לכם איך מסדרים סרטונים או עורכים לפי איך שאתם רוצים, שהמסגרת תציג את זה בצורה הטובה ביותר. המסגרת מציגה ותומכת גם בסרטון אופקי וגם בסרטון אנכי. אני אתן לכם דוגמה איך אנחנו עורכים סרטון והופכים אותו ממצב אופקי למצב אנכי, שהמסגרת תציג אותו. אנחנו ניכנס לאתר CapCut דרך גוגל ונלחץ על Create New, ואם אנחנו רוצים שסרטון לצורך העניין אנכי, אנחנו נלך לאופציה הזאת, 9:16. שימו לב שהסרטון שאני הולך להעלות כרגע הוא סרטון אופקי, ואני אראה לכם שלב אחר שלב איך אנחנו מסדרים את זה. אז אנחנו לוחצים על Click to Upload ובוחרים בסרטון, לצורך העניין זה הסרטון שאני רוצה להעלות למסגרת שלי. בוחרים אותו ולוחצים על Open. שימו לב, סרטון לא מתאים. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו הולכים לכפתור הזה, לקרופ, שזה לגזור, ואנחנו בוחרים באופציה הזאת, פותחים עם החץ, ואנחנו נבחר 9:16, אנחנו נתאים את הסרטון. מה שקרה עכשיו, הסרטון נחתך. יש אופציה ממש להזיז ולאיפה שנוח לכם, אם אתם רוצים להציג את הסרטון, ולראות דוגמה. אז לחצתי פליי, ולי זה לא מתאים. אני רוצה שיראו אותי ממש בהתחלה. אני אזיז את זה טיפ-טיפה. ואני אפעיל מההתחלה, ועכשיו זה כן מתאים לי. אני ככה רוצה שהסרטון ייראה. ואם אני ממש מרוצה מהתוצאה, אז אני לוחץ על Apply. ואפשר גם להוסיף סרטונים אם בא לכם, אפשר לערוך. יש פה בלי סוף אופציות, סרטונים, טקסט וקבצי שמע מטיק טוק. ואנחנו בשלב הבא רוצים ללחוץ על Export וללחוץ על Download. אני ממליץ להיצמד להגדרות כמו אצלי. בדרך מהירה פשוט לוחצים על High Quality וזה משנה את הכל. אני יכול פה לרשום, לתת שם לסרטון, לצורך העניין אני אקרא לזה vid 1 ואני אלחץ על Export וחכה שהאתר יסיים לייצא את הקובץ. אז לאחר שהאתר מסיים לייצא בעצם את הקובץ, אנחנו נרצה לשמור את הסרטון על המחשב. הוא יפתח לנו שמירה אוטומטית, ואנחנו פשוט נלחץ על Save איפה שאנחנו רוצים. ומיד לאחר מכן אנחנו נרצה להוסיף את הסרטון לתיקייה שנפתחה לנו בהתחלה. זה הסרטון. ואנחנו מעבירים אותו לפה, מחכים שהמחשב יסיים לטעון את הסרטון אל התיקייה. וזהו, מחברים, עכשיו מוציאים את הכבל מהמסגרת ומפעילים את הסרטון. I love you. I love you in every universe.